סופית, והוא גם יאבד את הלארווה האלה שהם יפלו להם בגלל שאין קריפ מתחתיהם. אז עכשיו אושו ימשיך לנסות לחזור למשחק הזה איכשהו, יש לו כאן הרבה מאוד ספידלינגס, הוא בינתיים לא בחיסרון בכלכלה בכלל, יש לו עכשיו יותר דרונס, היפרו עדיין ללא בסיס נוסף, יש לו כאן כמה וכמה אינפסטורים למקרה שהמיטלסים יחשבו להיכנס, והיפרו עכשיו שוב פעם בוחר להיות אגרסיבי מאוד עם הכוחות שלו, מכניס את כל הכוחות שלו לכאן ומוציא אותם כאן, ואושו עכשיו עם כל הזרגניס שלו כאן למטה, והמיטלסקים באוויר, ואנחנו נראה כאן התקפה של שני הצדדים בו זמנית, המיטלסקים נכנסים לכאן, הם רואים כאן שם שום דבר, מתחילים לעבוד על כל היחדות האלה, הרוצ'ז כאן למעלה, הם לא עושים דבר, היפרו נלץ לסגת עם הכוחות שלו לאחור, ועכשיו האינפסטורים יוצאים, והאינפסטורים תופסים שלושה מיוטות, באמת שתי מיוטות נלצות לסגת, והמיוטות האלה ייפלו. עושות מה שהן יכולות לפני שהן יפלו, לא מצליחות, נראה לי אם חיסלו אוברלוד אחד, אז אושו מאבד את השלושה מהמיטליסים שלו לאינפסטורים, ועכשיו יש לו איום גדול מאוד של הרבה מאוד רוצ'ז, 20 רוצ'ז בערך, 17 רוצ'ז פה מעל הבסיס שלו, יש לו כאן את הספיין קרולרים, יש לו לר בדרך, יש לו כאן בסיס נוסף, גם חשוב לציין שהייפרו עדיין לא מתרחב בכלל, ואושו מנסה להתרחב, יש לו אפילו יותר הרווסטרס, לא בהרבה, שתיים יותר, יש לו את המיטליסקים ברחבי המפה מסתובבים בשביל קצת שליטה אווירית, שלושה מלכות כאן של היפרו, והיפרו עכשיו בשני צדדים מהמפה, הוא נמצא גם כאן וגם כאן, ועכשיו כל הזרגניס האלה נכנסים פנימה, והם עכשיו התחילו לעבוד על האינפסטורים, והאינפסטור הזה כנראה ייפול, והזרגניס עכשיו עובדים על הנאדסטור, והנאדסטור עכשיו תוציא את כל הרוצ'ז החוצה, הרוצ'ז האלה מגיעים, המיטות מגיעים גם כן, והרוצ'ז האלה הצליחו להבריח את כל הזרגניס האלה, המלכות עכשיו עובדות על המיטליסקים, המיטליסקים האלה כנראה ייפלו, יש פה הרבה מאוד מלכות, ארבע מלכות. אז היפרו איבד כאן כמה אינפסטורים, נראה לו איבד שני אינפסטורים לזרגלינג של אושו. אושו בינתיים איבד את השתי מיטליסקים שלו, יש לו את הלר שלו, יש לו כאן בסיס נוסף שהסתיים, יש לו את כל הזרגלינגס האלה ברחבי המפה, ולהיפרו יש הרבה מאוד כוח עצום של רוצ'ז ומלכות ואינפסטורים, ועכשיו הם עושים את הדרך הקרקעית הארוכה לכאן, ועכשיו התולעת הזאת היא טיפול, כן, סוף סוף אושו מצליח לנקות אותה, לחסל אותה, הוא מחסל את התולעת הזאת. יש כאן קריפטומר של היפרו שייתן לו ויז'ן באזור הזה של הבסיס של אושו בינתיים, ואנחנו רואים כאן שהמינרלים של היפרו כמעט הסתיימו, שימו לב, הוא עכשיו סוף סוף מתרחב לכאן, אושו עכשיו עם היתרון בכלכלה שוב ושוב, בנה רוצ' וורן משלו בכל הזמן הזה, בנה הרבה מאוד רוצ'ז כל הזמן הזה, ונסתכל על היוניט סטאפ ונראה שלאושו יש כרגע 16 רוצ'ז ו-22 זרגלינגס לעומת 25 רוצ'ז של היפרו עם כמה אינפסטורים, חמישה אינפסטורים, זה מלא אינפסטורים, הרבה מאוד אינפסטד טרן, הם יכולים להוציא אם הם גם רוצים, אבל נראה אם יהיה לזה שימוש בכלל, יהיה מעניין לראות. עכשיו הזרגלינג הזה של אושו נכנס לכאן וראה בדיוק מה קורה, ועכשיו אושו עם אוברסיר כאן רוצה לחסל את כל הקריפטומרים האלה שנותנים להיפרו צפייה ברחבי המפה שלו, ועכשיו יש לאושו כאן אבולושן צ'יימבר, הרוצ' וורן שלו סיימה לחקור את המהירות של הרוצ'ז, עכשיו הרוצ'ז שלו יהיו מהירים כמו הרוצ'ז של היפרו, כוח גדול מאוד של רוצ'ז של היפרו מגיע לכאן, והוא מסיק שכנראה יש כאן איזושהי התרחבות, הוא ראה את זה עם הרוצ'ז הזה, עכשיו הוא שולח את כל הכוחות הרים שלו לכאן, אושו מצידו שולח את הזרגנים שלו קדימה, ומה היפרו עושה? לא ברור לי בכלל, הוא נכנס עם הכוחות ועכשיו הוא יצא איתם, הוא הולך דרך הקרקעית הארוכה, יכול להיות שהוא מפחד מאוד מהזרגנים האלה שנאלצים עכשיו, מושכים עכשיו את הכוחות של היפרו אחורה, הם מגיעים לכאן, הם התחילו לעבוד עכשיו על הבסיס הזה, ונראה מה היפרו עושה, יש לו כאן את כל הכוח הזה, כן, הוא יחצור, יצליח לתפוס את הזרגלינג האלה, אם הוא יתפוס אותם טוב מאוד עם איזשהו פנגל מעניין, כן, הוא תופס אותם עם איזשהו פנגל, אבל הוא תפס אותם עם פנגל צמוד להצ'רי, וממשיכים לתקוף, הם תוקפים והם תוקפים, והאינמרים הצליחו לחסל, יש פה 55, לא, 51 HP בלבד, ההצ'ר הזאת נשארת בחיים, אז שניהם עכשיו יישארו על שני בסיסים, למרות שאושו איבד כאן את כל הדרון שלו לאותו רוץ' מעצבן עם 9 קילס, ועכשיו הרוצ'ז האלה של אושו התקדמו קדימה והם מצליחים לגרום לכל הכוחות האלה של היפרו לסגת. למה הם נסוגים? כי כל הרוצ'ז האלה של אושו מתקדמים לכאן, והיפרו ראה את זה מכאן בזכות הרוצ' הזה, ועכשיו הכוחות של אושו בפגודת זוזה מגיעים לכאן, מנסים לעשות, מתאבדים על ההצ'ר הזאת, מחסלים את ההצ'ר הזאת, ועכשיו נסוגים לאחור. אז אושו מאבד פה כמה רוצ'ז, אבל הוא הצליח להתאבד על כל ההצ'רי הזאת וחיסל את ההצ'רי, ועכשיו היפרו יהיה על בסיס אחד בלבד עם בסך הכל 3 מינרל פאצ'ז, והוא יהיה במצב קשה מאוד מבחינת הכלכלה. נסתכל שוב פעם על האינקאפטאב ונראה שהוא קורא כרגע רק 400 מינרלים בדקה, לעומת אושו שיש לו גם שני בסיסים וגם הוא בונה את הבסיס השלישי שלו במיין הקודם שלו. אז משחק מלא אקשן, מלא תהפוכות, אושו מחזיר לעצמו את השליטה במשחק, אני חושב, מבחינת היתרון בהכנסה, אבל היפרו שוב פעם עם כוח גדול מאוד מאוד של רוצ'ז שמתקדם לכאן, נסתכל על היוניטסטאפ ונראה שכמה יש כאן
להי פרו, יש לו 32 רוצ'ז שמגיעים לכאן, ועכשיו הוא יחסל את האקספנשן הזאת, יחסל את הבסיס הזה, לא שום בעיה. או שהוא עכשיו עם הרוצ'ז האלה, ויש לו את השדרוג שנותן להם לזוז מתחת לקרקע, והוא גם שדרג את היכולת שלנו לעשות בורו, אז הם יכולו להיכנס מתחת לקרקע, וגם לזוז אם רק ירצו. ולהי פרו אין אוברסיר, והוא לא יראה אותם מתחת לקרקע, נראה מה אושו עושה איתם, הוא שולח שלושה רוצ'ז קדימה. אולי הוא רוצה עוד פעם לחסל את האקספנשן הזאת, הוא עכשיו התחיל לעבוד עליה, וכן, הוא מתחיל לעבוד עליה, עכשיו האינפסטורים מגיעים מאחור ומתחילים לעבוד על הרוצ'ז האלה, והרוצ'ז האלה לא נופלים מהר מאוד, הם עובדים על האקספנשן, מה קורה עם האקספנשן? האם היא טיפול? האם היא טיפול? כנראה שלא, עכשיו הרוצ'ז האלה מגיעים לכאן של היפו ומצליחים לנקות, אז... יש גם אוברסיר מצדו של היפרו, הוא ראה את ה... הוא ראה את ה... ספייקים האלה, איך אני אקרא לזה, הוא ראה את הקוצים האלה על הגב של הרוצ'ז של אושו, והוא יודע שהם יכולים לנוע מתחת לקרקע, אז הוא בונה אוברסיר, ושימו לב, אושו לא מאבד את האקספנשן הזאת, היפרו כל הזמן נלץ לסגת לאחור עם ההתקפה שלו, ואושו עכשיו כנראה יאבד אותה סוף סוף, עכשיו הרוצ'ז האלה מגיעים לכאן, והם כנראה צריכו לנקות, ואנחנו עם העיניים על יוניסטאב, ואנחנו רואים של אושו יש כל הזמן יתרון בדרון, והוא עכשיו סוף סוף משווה את הכמות של הרוצ'ז, יש לו 30 רוצ'ז, זה 33 רוצ'ז של היפרו, ועכשיו כל הרוצ'ז האלה של אושו מתקדמים קדימה, והייפרו לא יכול לבנות שום דבר, הוא עכשיו מאבד פה את יאבד את הרוצ'ז האלה, בגלל שהרוצ'ז שלו נמצאים רחוק רחוק, ורוצ'ז האלה של אושו מתקדמים לכאן, מתחילים לעבוד שוב פעם על ההצ'ר הזאת, ותראו איזה פנגל ענק על כל הרוצ'ז האלה של אושו, ועכשיו הרוצ'ז האלה הם יורדים מתחת הקרקע, והם עושים ריג'נריישן מהיר מאוד, אז זה היה שליטה מאוד יפה של אושו, שוב פעם, תראו כמה פנגל על כל הרוצ'ז האלה, והרוצ'ז האלה עכשיו תוקפים את הרוצ'ז של היפרו, היפרו עכשיו תוקף מצידו בחזרה, אבל אין לו הרבה מאוד רוצ'ז, עכשיו הרוצ'ז של אושו מצליחים, אני חושב, לצאת עם ידם עליונה, לא, יש כאן הרבה מאוד רוצ'ז, הרבה מאוד מלכות, המלכות האלה נכנסות, ועוד פנגל, עוד פנגל על הרוצ'ז של אושו, קשה לראות מה קורה איתם, אושו מאבד עכשיו רוצ'ז הרבה מאוד, כן, כנראה היפרו הצליח, אני חושב, איזה עימות ארוך, כן, הוא מצליח סוף סוף, נקות, אפילו ראינו פה כמה טרנספיוזים יפים של היפרו, ראינו כמה שליטה יפה מאוד של היפרו עם כל מיני פנגלים מצוינים, גם אושו עם כל מיני בורו וכדומה, ועכשיו נראה בדיוק מה קורה, כי אושו בונה מצידו עוד רוצ'ז, 7 רוצ'ז בדרך, יש לו כאן 9 כבר, והם רק מחכים שיבוא פה משהו, האוברסיר הזה צריך להיזהר מאוד מאיזשהו פנגל, הוא היפרו בוחר לא לבזבז את האנרגיה של הרוצ'ז שלו על זה, אבל שוב פעם, אושו על שני בסיסים, שימו לב כל הזמן הזה, הכנסה של אושו מטורפת, 1200 להיפרו, אין בסיסים כרגע, הוא נאלץ, סליחה, אין לו כאן בסיס, הוא נאלץ לעשות remote mining, אז ההתקפה הזאת של אושו הייתה מאוד מאוד מוצלחת, ועכשיו... היפרו עכשיו כאן עם הכוח הקרקעי הזה בעיקר, לא יותר מזה, והאם הוא יפיל את האוברסיר הזה סוף סוף, היפרו? כן, הוא מפיל את האוברסיר הזה סוף סוף, אז היפרו עכשיו עושה רימוט מיינינג מהאקספנשן שלו הבסיס המרכזי, ותראו את הכוח הגדול הזה של רוצ'ז שאושו הצליח לבנות בזמן הזה כי היה לו את ההכנסה כל הזמן הזה, לעומת היפרו שאין לו הכנסה בלבד, ועכשיו אנחנו נראה את היפרו בהתקפה האחרונה, הוא ינסה לעשות מה שהוא יכול עם הרבה מאוד... אינפסטורים וכמה וכמה רוצ'ז, עכשיו המלכות מגיעות גם כן, לאט, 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 לאט. תראו כמה רוצ'ז יש לאושו והשדרוגים, השדרוגים, אושו עכשיו על 1-1, משדרג עוד, ועכשיו יש לנו פה עימות סוף סוף, אושו נכנס עם הרוצ'ז שלו, מחסל את האינפסטור הזה, ועכשיו יש לו פנגל גורף לכל האינפסטורים שלו, יש כאן קשת יפה מאוד של היפרו שמנסה לעשות מה שהוא יכול, ואושו עכשיו מתקדם לכיוון האינפסטורים, ויורד מתחת לקרקע ומתקדם אליהם שוב, עכשיו הוא יוצא בדיוק עליהם, ואנחנו רואים כאן שהרוצ'ז של היפרו מחוסלים להם לאט לאט, הרוצ'ז של אושו נשארים בחיים, וכן כל הרוצ'ז של היפרו נעלמים להם, אנחנו רואים טרנספיוז וגוד ג'וב מצדו של היפרו שוב פעם, ואושו מנצח גם במשחק הזה. אז זה היה משחק יפה מאוד של אושו, הוא היה מאוד אגרסיבי כל הזמן עם הספידלינג שלו, עם המיוטליסקס, אחרי זה עם הרוצ'ז שעשה פה התאבדות על האקספנשן הזאת וחיסל אותה, וזה היה יפה מאוד, וגם כן הוא כל הזמן ניסה להתרחב, והייפרו פשוט מאוד לא התרחב, כל המשחק הזה לא היה לברור בכלל מה המחשבות של היפרו היו לגבי המקרו שלו, לגבי הכלכלה, הוא היה על בסיס אחד יותר מדי זמן, אז זה היה משחק גם יפה מאוד של אושו, אבל שהוא עשה הרבה מהלכים נכונים ומהלכים חכמים, ואפילו שהוא איבד את הבסיס המרכזי שלו לנאידס נטוורק, הוא הצליח לצאת מזה בשלום, והצליח לנצח את המשחק הזה, אז זה היה למעשה המשחק השני של אושו נגד ליקוויד היפרו, הזרג, מקבוצת טים ליקוויד, הזרג השוודי הזה, בין הזרגים הטובים באירופה, חשוב לציין, כמובן שחקן מקצוען, משחק בטים ליקוויד, הקבוצה המקצוענית הידועה ביותר בעולם, ואני חושב שאני אסיים את זה, כן, אני אסיים את הריפלי הזה סוף סוף, אז תודה רבה לכם שצפיתם, אני הייתי נועם, והריפלי הזה כמובן הורד מסטארקרפט 2.co.il.